יאללה. יאללה, חלק 5. אני קונה גם את זה. ויתרתי על כל דברים, חוץ מהמסכת פנים וזה לאחותי, ולקחתי תיק, זה עולה 25. חבל, למה ויתרת? כי זה תיק ממש יפה. טוב, אני לא צריכה באמת. הזמינו לי בשביל. אז תקחי. מה, רק את אלה, שתי אלה? לא, זה מקנה את כל אלה. את כל אלה את לוקחת אז? יאללה. זהו? יאללה. זהו? אני לא בטוחה. אז רגע. יעלה לי, אמא. יאללה. את רוצה כל עוד את זה, תן לי לך. עזבי את הכסף, תן לי מהחיים. כסף שאמא שלי יצא לי בקשקש. יואו, יש פה את הדבר הזה. ספרי במקלחת. 13. 13 שקל. טוב, אני אקח. קחי. אני אוותר את זה, אני לא צריכה את זה. טוב. ועל זה. חבל. לא, קושקוש קחי. זה? חבל. ואת זה, זה יקר, מה אתה רוצה? 5 שקל. קח את זה. 5 שקל. טוב. קושקוש, מסכת פנים וזה, ואת הקרם הזה. 4 דקות לקח? אוקיי, כמה שניות? כמה דקות? 5. 5 דקות? כן. לא נכון. כן, נכון. אמא, אתה מפחיד אותי אבל. מה זה? 50 שקל. אז זה ייתן לי בטוח כדי 700 שקל. כל מה שלקחת פה? ממש. 60 שקל. יאללה, נוגה, קחי. אני מפחדת אם אני לוקחת משהו שלא בא לי, ראית? כאילו אני סתם ממהרת ושמה דברים בעגלה. קושקוש את לוקחת, נכון? את חייבת. אני לא צריכה קושקוש. אני צריכה. אני לא צריכה. יש לי בבית. חבל. והיית מביאה לאחותך קושקוש אחד. לא, היא לא צריכה. יאללה. מה עוד? כמה שניות דקות? 5 דקות ולא קנית כמעט בכלום. 5 דקות? קחי אולי מסכת פנים. אני לא צריכה 15 שקל. עכשיו אני צריך... 2 ב-15, שווה לך. 2? דקה, אז כמה כל אחד עולה? 2 עולים 15. 2 מסכות. אחד עולה 15. מה עדיף לך? 2 ב-15, לא? עזוב את לקה. כמה תביל? מה זה? כמה? אתה דבר, פיתקי זה ב-25. יאללה, בואי נלך כבר לקופה. חכה, כמה זמן? 4 דקות. ממש הרבה.